חג וברוך. טוב, היום נעסוק בסייעתא דשמיא בערך הליכה. אדם חושב לפי המקום שבו הוא נמצא, לפי האירועים שאותם הוא חווה. אז אם אדם הולך למקום מסוים, הוא צריך לחשוב. כתוב, יצא יעקב מבאר שבע וילך חרן. למה אתה אומר שהוא יצא והלך? אם הוא יצא, אז מסתם הוא הלך. כמשמלן שלא. יש אנשים שהם יוצאים, אבל הם לא הולכים. ויעקב הוא יצא והלך. איזה אנשים יוצאים ולא הולכים? זה הבחורים הצעירים, תשמע אותם מה הם מדברים. מה אתה עושה מוצא שבת? בוא נצא. זה יציאה, זה נקרא לצאת. אתה הולך ל... לא. העיקר לצאת מהבית. אין לו תכלית ליציאה שלו. כשיעקב אבינו יוצא והולך לחרן, הוא הולך להקים את 12 השבטים. היציאה מהבית היא לא העיקר פה. העיקר זה ההליכה, לאן אני הולך. אני יוצא מהבית ואני הולך כדי לעשות משהו. אז הוא הולך להקים את 12 השבטים. לכן אומר הפסוק, ויצא יעקב מבאר שבע, וילך חרן. צריך לצאת כדי ללכת. והבן אדם אומר לשתו, טוב, אני יוצא. לאן? לבית הכנסת. יכול להיות שהוא יוצא לבית הכנסת, אבל הוא לא הולך לבית הכנסת. כן, ארבעה מידות והולכי בית המדרש. כן, לומד ואינו עושה, עושה ואינו לומד. כן, אז יכול להיות אדם שהגיע לבית המדרש, הוא יצא לבית המדרש, אבל הוא לא הלך לבית המדרש. ללכת לבית המדרש זה אומר הליכה מכוונת כדי להביא פירות. כדי שאני יודע מה התכלית שלי, למה אני הולך לאותו מקום, משיג את המטרה, מתמקד במטרה, ומשיג אותה. כך, שאדם הולך לכל מקום, עליו לחשוב לפני, מאיכן אני יוצא, דע מאין. באת, ולאן אתה הולך. כל פעם לפני שאתה יוצא מהבית. אתה הולך לעשות כיבוד הורים. אתה הולך לעשות חסד עם יהודי. אז אני יוצא, אבל אני גם כן יודע לאן אני הולך. דווקא אלה שעושים הליכות ככה לספורט, אל תקריא הלכות, אלא הליכות. הם עושים הליכות. אז אני צריך לחשוב 20 פעם. בריאות זה דבר חשוב מאוד. הרמב״ם כותב, תעשה חצי שעה ביום. מצוין. למה על חוף הים? למה אתה שוטף את העיניים ונמצא במקום שיש שם מקום דברים? אז הוא גם כן הולך, אבל התכלית שלו זה גם לאסוף כל מיני דגים בים. אבל זה אסור. אדם יוצא והולך, צריך להיות לו תכלית טובה. לאן אתה הולך? דע מאין באת, ולאן אתה הולך? מה אתה הולך לאסוף עכשיו? עבירות או מצוות? וכמה הדברים היום מעורבבים? המצווה והעבירה ביחד. ותשמע, המשפחה חייבת התעבררות, מצוות ושימח את אשתו. בלחל הוא כבר 30 שנה עם אשתו, אף פעם יש לו מצווה לשמח את אשתו. שנה ראשונה יש מצווה כזאת, לשמח את אשתו. אחר כך יש מצווה שיש לו בית, כן. הוא לוקח אותה עכשיו, קופץ לו לאלת. הוא והיא קופצים לאלת עם המשפחה. ומה הוא יראה, באיזה תפילות, או אלה שמגדילים לעשות בכלל, חוץ לארץ, בואי נלך לחוץ לארץ. תפילות בלי מניין, מראות אסורות, ספקות בענייני אכילה. זאת אומרת, מה זה? אנחנו לא נצא מהבית? נצא מהבית. אדם שהולך לבית המדרש, הוא יוצא מהבית, הוא יוצא מה, והולך אל, ובאמת הוא מקיים את התכלית שלו. כי הולך האדם אל בית עולמו, זה מה שצריך להיות כל הזמן מול האדם. כי הולך האדם אל בית עולמו. אדם כל יום שעובר, הוא חסר. עוד יום עובר, ניצלתי את היום כמו שצריך או לא. לאן אני הולך? דע מאין באת או לאן אתה הולך? כל יום שעובר, אדם הולך אל בית עולמו. מתקרב, מה לעשות? אדם נולד והפזם דופק והשנים עוברות, והוא יודע שהוא מתקרב. אז לפחות לנצל את זה. הלכת היום לבית המדרש, קנית קניין של תורה. כל יום, אני עושה עצמי זה חשבון נפש ככה, בלימוד, מה קניתי היום בלימוד? איזה דברים? ובאמת, אחרי שאתה מתבונן בדברים, ממלא אותך שמחה. אתה אומר, איזה יופי, הנה, התחדד לי פה עוד נקודה, התחדדה עוד נקודה. איך אני שמח בהלכה הזאת, אמרנו, אתמול למדנו, יביע עומר, חלק ה', סימן י' ג'. ומשם, הרב עובדיה, דברי הרמה בסימן קוף סמך. הרמה כותב שמותר לעשות ריבית מלווה למלווה.
אם זה מלווה, לא בין נווה למלווה, אלא על ידי שליח, מותר לעבוד בריבית. אתם מבינים את הרמה, הוא אומר בשם המורדכי, הרמה אומר בשם המורדכי, בשם רשי, המורדכי בשם רשי, ככה הוא כותב, ומותר להגיד לפלוני, לך, תלווה בשבילי, בריבית. ואז הוא הולך אותו שליח, ומבין אותו כסף, הוא משלם את הריבית. ולמה? שואל הרמה למה? הוא אומר, זה מותר, כי אין שליח לדבר עבירה. אז הוא לא שליח שלי, כי אין שליח לדבר עבירה. בסדר? ומילה, אני לא עבודתי על שום איסור, והוא לא הלווה והמלווה, אז הכל טוב. ככה כותב, אמור דרי, בשם רשי, הביא הרמה. יביא עומר, חלק ה', סימן י' ג', אומר הרב עובדיה, מביא את הבית יוסף. הבית יוסף כותב, תלמיד טועה כתב את אמור דחי הזה. תלמיד טועה, לא יכול להיות שיתירו דבר כזה. והרמה בדרכי משה משיג על הבית יוסף. אז הרב עובדיה בסוף במסקנה לספרדים, ברור שצריך להחמיר, הוא נשאל שם האם מותר להלוות לחילוני, לאיזה צורך וזה. לא, אז אתה רואה, איך זה ממלא את הנפש, עשית כזה פלפול כזה, עשיתי את היומית שלי כמו שאומרים, איזה עונג זה עושה. אתה יוצא מהבית, אתה יודע שאתה קונה קניין כזה, כיף לך, אתה חי, זה באמת חיים. אבל אם בן אדם נשאר תמיד באותה רמה רוחנית, עוד יום עובר, מה התחדש לך היום? תגיד, מה התחדש לך היום? מה למדת? איזה עבודה על המידות עשית? האם מישהו כעס עליך ולא הגבת? עשית צדקה וחסד וצלחת לשמור את זה בצניעות, בשקט, בלי שאף אחד ידע? אז באמת בן אדם מרגיש שהוא חי. הוא יוצא מה והולך אל. אבל אם אדם לא עשה את היומית שלו, אז אל, למה אנחנו חיים? אומר הפלא יועץ, הליכה יש בסור מרע. על דרך דכתיב אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים. כמו שאמרו שהולך לדבר מצווה, שכר פסיעות יש. ואמרו שמכל פסיעה ופסיעה, אם הוא הולך לדבר מצווה, כל פסיעה הוא בורא מלאך. ובכל כשהוא הולך לבתי כנסיות, בתי מדרשות, מלווים אותו, אם הוא הולך בבוקר, עטור, תלי, תפילין, הסוהר, אומרים, פנו דרך לדיוקן הקדוש של הקדוש ברוך הוא, והולך ככה לבית הכנסת. גם את זה לעומת זה שהולך לדבר עבירה, אז הוא בורא בר מינן, מלאכים, מחבלים. וידיעת ההפכים אחת, אשרי מישהו קלו בבית ומיושבי בית המדרש. כי ההליכה בין אנשים היא הכנה לחטאים כחרישה לזרעים. ויש אנשים שאין להם שום בעיה לשבת עם חבר מרעים, שהם לא שומרים תורה ומצוות. הוא אומר, מה בכך, מה הבעיה? הסיכונים הרוחנים שאתה לוקח בישיבה הזאת שאתה יושב איתם, כמה לשון הרע, כמה ניבול פה, כמה סגנון, אתה רואה בן אדם ריק מתורה, אם הוא חילוני, מסכן, אין לו בכלל הבנה מה זה תורה. ואתה יושב איתו, מה הוא יכול להחדיר לך? רק רען. ובן אדם לא נבהל מזה, הוא אומר, מה, בסדר, מה לעשות? זה החברים שלי, אבל אני לא רוצה להתנתק מהם. אני מכיר הרבה כאלה, גם שהם לומדים תורה בהתמדה, אין להם שום בעיה פעם בלעשות כזאת סעודת מרעין. זה חמור ביותר. כי כשאתה יוצא מהבית והתכלית שלך היא לעשות מנגל או אני לא יודע מה אצל החבר, אתה כבר הולך למקום שזה לא תכלית. אתה מתנגד לדרך חיים שלך. הדרך חיים שלך זה לנצל כל רגע. כל יום אמרנו שצריך למלא אותו בתורה ומצוות. ואם אתה הולך לבזבז שעתיים, שלוש, לשבת ככה עם חברים ולדבר, זה לא רצון השם. קל וחומר עם ישראל וכלל אין להם בעיה, הוא ואשתו, וגם הוא ואשתו ביחד יושבים ככה, ואומרים, מה הבעיה? אנחנו ככה מגבשים, תראה, אנחנו כולנו דתיים, בא עם חצאית וזה, פגמת בעיניים, שמעת לשון הרע, תראה כמה אבונות, ויציאה אחת שהלכת. לעומת זאת, שבן אדם הולך לבית המדרש, ובא ואסף מידות טובות, רואה אנשים, זכה לעמוד בפני תלמיד חכם, זכה ללמוד איזה חידוש תורה, זכה לנשק את האחד, זכה להתפלל איזה תפילה מומקדי ליבה לפני הקדוש ברוך הוא. וזה עבודת השם, יצאת מהבית, קנית איזה קניין, וחזרת, בנית עוד לבנה בלב שלך, הלב שלך, עבודת הלב. הקדוש ברוך הוא דורש את כל הלבבות, למה התורה מתחילה בבית, ומסתיימת בלמד, כי ראשי תיבות לב, התחלה והסוף של התורה, זה שהלב שלך יהיה מושפע, הלב שלך יתרכך, הלב שלך יהיה כולו מלא ביראת שמיים. והשכל שלא יתנגד ללב, ביחד. ביחד עובדים, השכל משדר ללב, וביחד עובדים את הקדוש ברוך הוא. יהיה מי יושב בבית המדרש, כי ההליכה בין האנשים היא הכנה לחטאים כמו חרישה לזרעים.
תקף שהולך לשב בין האנשים שלא על מנת לעסוק בתורה, הרי רגליו לנחושתיים הוגשו, והיצר הרע פרס רשת לרגליו, ובחזרתו קופה של אבונות ופשעים תלויה לו מאחריו. שמעת על העיניים? שמעת על האוזניים? שמעת דברים לא טובים? שמעת לשון הרע, רכילות? שמעת אנשים שמדברים דברים בטלים? אוזניים לכבוד תחילה? ראית מראות אסורות? רק ביציאה שהיה לו איזה פגישה. כאלה בכלל, ראיתי פעם מישהו שלומד קבלה, אני יודע שהוא לומד קבלה בהתמדה, כאילו, מקובל, מבחינתו. ראיתי אותו ליד הכולל, אצלנו בטוב החסד, מה היה? יש לו פגישה של החבר'ה מהעבודה, בלא גולדה, יש שם עוד אחד שם, שם מסעדה ככה ברחובה שלי, הוא פגישה איתם, חבר'ה חילוני, בחורים וגם בתולות וכנים ונערים. הוא אמר לי את הדברים האלה, אמרתי לו, תגיד לי, אז איך אתה לומד קבלה? אתה לומד קבלה, אתה הולך לשבת ברחובה של עיר ככה, באיזה מסעדה, בחורים וגם בתולות וכנים ונערים. ואפילו חילוני לא הייתי מצפה לנו שיעשה את זה. אתה לומד קבלה, אתה עושה דברים כאלה. אנשים אין להם שום בעיה. חי בתרתי דסתרי, עובד על עצמו שהוא צדיק, אבל כל התורה שלו, הסתרה אחר אוכלת לו. כי הוא לא מרגיש שהוא חי בתרתי דסתרי, תהיה איש אמת. עד מתי אתם פוסרים על שתי הסעיפים, אם השם הוא אלוהים לכוח הרב, אם הבעל הוא אלוהים לכוח הרב? החלטת שזה הדרך שלך, אתה כל היום שורש במסעדות עם חברים, סלר, אין בעיה. אתה לא בן אדם שמתאים לעולמה של תורה. עולמה של תורה יש דרישות, יש מחויבויות, יוצא מהבית רק לדברים מסוימים. והנה היצר הרע מורה טלפיים ושבעים פנים לתאר את השרץ. אומר לו שראוי להיות מעורב עם הבריות משום דרכי שלום. מתוך שהוא יוצא החוצה אל העין, עיניו תחזנה וידע את מכות הארץ ההיא ויגדור גדרים. מה יצר הרע אומר לו? לעולם, גמרא וכתובות, תהיה דעתו של האדם מעורבת עם הבריות. גם יראו אותך, יתחזקו. יראו אותך במסעדה יושב, יגידו, אך, זה דתי, זה. תראה, בגלל זה, הוא אומר, רק בשביל זה יושבים. שהמלצר בא אליי ואמר לי, איזה דרך ארץ יש לך. אומר, אתה חולה נפש. תעשה את זה במקומות אחרים. אדם הולך חז ושלום, לצערנו יש כל מיני מקרים, אנשים צריכים ללכת להזכרות, לשבעה וכל מיני דברים כאלה וזה. שם אתה בא ואתה מתנהג בדרך ארץ, ומקרב אותם, ואומר להם דברים יפים ודברי ניחומים. מה זה יגידו, זה רב ערך השם, מתחזקים ממנו. איפה אתה הולך? למגרש שלהם? הם הישובו אליך, ואתה לא תשוב אליהם. ירמיהו הנביא היה תקיף מאוד, הקדוש ברוך הוא אמר לו, לא, במגרש שלך. הם יבואו לבתי מדרשות, שם תציג להם את התורה האמיתית. התורה שם, לשדר את התורה במגרשים שלהם. אנשים אומרים, שמע, אני מתווכח עם אנשים בפייסבוק, אתה יודע מה, עד שיחזיר אותם בתשובה. אתה שם לב שאתה במגרש שלהם, מי ביקש ממך את זה? מה אתה מתערבב איתם בכלל בפייסבוק? למה יש לך פייסבוק? ועוד הוא מתערבב שם, הוא חושב שהוא הרב זמיר כהן שם, עונה לכולם וזה, מה אתה מבין בכלל? אתה יושב בכלל על סוגיות אמוניות, יש לך באמת תשובות של פילוסופיה או של מדע? יש לך תשובות, אתה יודע בכלל מה אתה עונה? אנשים ככה לפעמים, בכוונה הוא יוזם, עכשיו בתקופה, טוב מאוד, אנשים נרתמים לנטל הלאומי. אבל שתתבונן אם אתה הולך עכשיו למילואים, ושם במילואים אתה יודע שאתה מתערבב ועושה כל מיני דברים לא טובים, אז זה לא טוב ללכת למקום כזה, זה מקומך בבית המדרש, תשפיע הרבה הרבה יותר. והיה מחנך הקדוש, כן, אם חס ושלום יש עריות, אז ושב מאחריך. אבל והיה מחנך הקדוש, אם אדם יודע באמת שהוא הולך כשליחות, והוא עושה את הדברים שצריך לעשות, וזה בדרך כלל, תראו ברוך השם, לא אלמן ישראל. כל החבר'ה שולחים כמחלקות בייניש, בני ישיבות, ובאמת עומדים על שלהם, מביאים להם עדה סניקית, לא, אנחנו לא עושים עדה, זה עומדים על שלהם, כשרות, תן לנו ככה. אלה אנשים שבאמת יודעים לשמור על העקרונות שלהם, כל הכבוד להם, שמצליחים לשלם. אבל אנשים שהולכים, הוא יודע שמה בסוף הוא מתערבב עם נשים ביחד. וכל החברה החילונים שמסביבו מאוד מאוד משפיעים עליו, הוא חוזר מקולקל. מה הועלת? החרבת את החיים הרוחניים שלך. אתה יכול ללכת 10 דרגות אחורה על ידי שבוע מילואים אפילו. שבוע מילואים. הוא לעצמו מבחינה רוחנית, לא תורה, לא מצווה, לא כלום. מה יעשה? אז כמה אנחנו צריכים להיזהר, שגם לא יבוא לנו באצטלה של אתה עושה מצווה. אומרים לו, תשמע, יש איזו חתונה של איזה בחור יתום, צריך לשמח אותו. הולך לשם, הכל פריצות וזוהמה. נו, מה? בסדר, כל הכבוד, צריך לשמח. אם היה בקדושה, היינו באים, רוקדים, משמחים, אבל תראה מה,
בא יצר הרע, התחפש לך בצורה של מצווה, וזה העבירה הכי גדולה שיכולה להיות. אתה דתי נכנס בפנים, כאילו לשם וכשירו אותך שמה, אתה מרגיש שאתה עושה מצווה, אז כל הליכה צריכה להיות מחושבת. אתה לא יודע אם ללכת או לא, תראה, תעשה דעת תורה. ודעת תורה תגיד לך, תשמע, כן הולכים למקום כזה, לא הולכים למקום כזה. היו כמה פעמים שידעתי שאנשים יודעים להסביר, אנשים, יש אנשים שהם חכמים, ויודעים לעבוד את הקדוש ברוך הוא, גם עם הלב, גם עם השכל, יש להם קשר טוב עם נשותיהם, ויש להם גם היא לא חזקה, הוא מסביר לה לשכל, הוא אומר, תשמעי, אני לא יכול לבוא, כי זה נוגד את העקרונות שלי, ויש שם הרבה פגימות בעיניים, ואני רוצה באמת לשמור על העיניים, רק את אשתי ואת מותרת לי וזה. אמרו את הדברים, והדברים התקבלו בטוב טעם ודעת על נשותיהם. ויש אנשים שאומרים כבר, מה, שלום בית, שלום בית, בגלל זה הוא הולך איתה כמו פודל לכל מקום שהיא הולכת, ומכניסה אותו למקומות תואבה, ובתי מלון שלו על אף אחד, ובריכות. מה אני אעשה? זה שלום בית, שלום בית. מי אמר שלום בית? הקדוש ברוך הוא מוחק את שמו. זה לא אומר שהוא מוחק את כל התורה כולה. דברים שבשום שלום בית, היא צריכה להתיישר, אתה צריך לעשות דעת תורה. לא כל הליכה, תיתן היצר הרע לעבוד עליך, כאילו אתה עושה מצווה. אם יש שם הערבוב של חושך ואור, זה לא רצו לפני השם. אם אתה יודע שאתה הולך, ואתה מחסק, ואתה באמת מוצאים שם פירות טובים, אתה חוזר הביתה מלא וטעון, כי באמת עשית משהו טוב, אז עשית רצון השם. לפעמים מתוך הדברים נמצא דבר טוב שידבר דברי מוסר ויראת השם, כאילו מה אומרים, מה אומר לו היצר הרע? תצא, תטייל בארץ, וככה תוכל לתת דוגמאות ככה בשיעורי תורה וזה, תוכל לתת כל מיני דוגמאות, תבין קצת יותר בעולם הזה. האיש הירא לא יובל לו, ויהיו רגליו מוליכות אותו רק לבית המדרש. אתם יודעים כמה אתה יכול ללמוד על דברים שבעולם הזה מתוך בית מדרש. אנחנו בכל שיעור עולים לנו כל מיני ספקות שאנחנו מבררים אותם לפעמים. ממה בנוי המאכל הזה, לענייני ברכות, ענייני ריבית, פתאום כל מיני תפסים, ענייני משפטים, כל מיני, האם בחושב משפט ההלכה כך או לא כך. אתה בודק היום, שאל אותי מישהו אם דיין, אם הוא לקח שוחד, אם הוא ראוי אחר כך להיות עוד פעם דיין, ומה הולך במשפט החילוני. אתה נוגע מתוך בית מדרש, אתה יכול להגיע לכל התחומים בתורה, אתה מטייל בפרדס, ככה כותב הרמה בסימן ריש מ"ו, תלמיד חכם צריך לטייל בפרדס, לא הכוונה לצאת לפרדס. מתוך בית המדרש, להתעניין בכל הסוגיות ההלכתיות, גם כשמיישמים אותם בשטח, בחיי היום יום. כי אין ספק מוציא בידי ודאי, כן, שהוא אומר שהוא ילך ויחזק ויאסוף מצוות, על ידי זה עושה עבירות, הוא אומר, אפילו מי שלך ספק, אל תלך, למה? כי אין ספק מוציא בידי ודאי, אתה ודאי תיקשל, ולא בטוח שאתה תביא משם דברים טובים. אם מחשב עושה מצווה שהוא מפסיק מלעסוק בתורה, כי יפה שעה אחת בתורה, ומשהו מפסיד שאפשר שיבוא לידי דיבורים אסורים, ראיות אסורות, מכהן הרעות כנגד השכר שאפשר שאולי תבוא איזו מצווה על ידו. האיש הירא את השם במצוותיו חפץ מאוד, מגלגלים זכות על ידו ביותו כלוא בבית, כל הדרכים בחזקת סכנה. אין ראוי לאדם להילך אלא באתר דשכיחא הזקא, אפילו לדבר מצווה. הגמרא בבבא בתרא נ"ז, עבר במקום שנשים יושבות על הכביסה, אף על פי שלא יסכן ניכר רשע. למה? כי הוא עבר במקום שיש נשים, הוא שמר על העיניים. אז איך יכול להיות שאנשים אומרים, תשמע, אני הייתי באירוע, היה שם זוהמה, תפח לי על השכם, לא הסתכלתי על כלום. לקחתי כיסא, שמתי את עצמי עם הפנים לקיר, הייתי לבד בשולחן, אכלתי כמו מסכן, וזהו. תפח לי על השכם. לא? מה פתאום? למה הלכת לשם? וגמרא בבבא בתרא נ"ז קוראת לו רשע, הלכת למקום שנשים יושבות על הכביסה ולא הסתכלת, אני קרא רשע, ואתה חושב לצליחה יצירה, הופך אותו, מראה לו שהוא צדיק, אומר לו תראה מה זה, הלכת למקום זוהמה ושמרת על העיניים, אך כל הכבוד, הפוך. אין ראוי לאדם ללך באתר דשכיחא הזקא, אם כך אמרו על הזקא גוף, על אחת כמה וכמה הזקא נפש. תלמיד חכם לא ישמע לכל מנחשים האומרים שכן דרכם של תלמידי חכמים שיוצאים מפעם לפעם לקריאת חוצות. הרי כולם אומרים בתקופות של הבין הזמנים וזה, נשמעתי לך שם בצפון, כולם פינגווינים, כולם שם חרדים, מלא חרדים, רבנים, ראיתי אדמו"רים, ראיתי זה. אל תשמע לו, אומר הפה לא יועץ. כגון ביום שישי או בלילה למוצא שבת, או באיזה יום מימי הקיץ לטייל, האנשים האלה הם שלוחי יצר הרע. אתם רואים, יום שישי עכשיו קצר, מוצאי שבת, ארוך. אז אנשים עושים כל מיני מפגשים וזה. למה?
אתה יכול בזמן הזה לנצל אותו לתורה. הוא אומר, אבל מה יצא הרע? הוא אומר, תשמע, אתם יודעים, עושים איזה מפגשים כאלה, גם הרבנים יבואו, גם זה יבוא. למה לבזבז את זמנך בזמן שאתה יכול ללמוד תורה? אף אתה אמור עליהם, הלך לגדולי ישראל, הם יודעו את אשר יעשו. ואין איתנו יודע עד מה, אלא הפסוק, לא ימוש ספר התורה הזה מפיך. וכתיב, לא תרפני עד בלעי רוקי. ואמרו רבותינו זל, שאפילו זמן בדיעת הרוק, שואלים דין וחשבון לעולם הבא. אוי לנו מיום הדין ויום התוכחה. אין לך טיול טוב מבית המדרש, הוא פרדס הצדיקים, וגורם להם לטייל בגן עדן. וישא קל וחומר. תראו, הרמב״ם כותב, הלכות תלמוד תורה. שאסור, מי שרוצה לקנות כתרה של תורה, אפילו לילה אחד מלילותיו, אסור לנו. לילה אחד מלילותיו. עוד מה, יש אירוע של הדודה בצפון. ניסה, נחזור, תחבר אותם. לילה אחד מלילותיו, הוא ביטל, הוא לא יזכה, אומר הרמב״ם, בכתרה של תורה. וישא קל וחומר באדם שטרוד בפועליו, או חשבונותיו, שאינו חושש לכבוד הבריאות, ואינו הולך בין אנשים, ולא יטייל, הרי בסוף מה אומרים לו? שאשתו כאלמנה חיה, כי הוא הולך את כל האירועים, והוא לא הולך, כן, אומרים לו כל מיני דברים כאלה, והוא מתבייש, הוא אומר, מה אני מתבייש? אז ראיתי מעשה פעם, היה איזה אחד שבאו אליו המשטרה לתפוס אותו על איזה סכום של כסף גדול, לא היה גר בקומה גבוהה, אז הוא ראה שהם הולכים לתפוס אותו, תפס היה שקית שמה, מלאה בשטרות, זרק אותה לתוך הפח הצפרדה הירוקה הזאת, העמוקה, קלה בדיוק בפנים, רצה לקחת אותה אחר כך. בסוף ראו שלקחו אותו, לקחו אותו לכלא וזה. עבר שם איזה שכן, הוא כולו לבוש בגדי חמודות, כן, עניבה ונעליים שפיציות איטלקיות והכל מדוגם. והוא ראה את המעשה הזה שהוא זרק את הזה לתוך הפח. נכנס בתוך הפח, בתוך הצפרדע הירוקה הזאת, נכנס בפנים בתוך הבור, עם כל הלכלוך. והוא חופר ומוציא דברים, מחפש את השקית, קורא עוד שקית ועוד שקית. ואומרים כל השכנים, אומרים לו, דוד, השתגעת? מה אתה עושה, דוד? מה, כולם הולכים לנץ, רואים אותו בתוך הפח שם, החופר. מה אתה עושה? מה? אז הוא אומר להם, אתם עכשיו צוחקים עליי, עוד מעט אני אצחק עליכם. למה? אני יודע, אני אוסף את ה... אני אוסף מיליונים. עוד מעט אתם נמצא את השקית, אז אני אצחק עליכם. ככה רבותי אדם צריך להגיש בעבודת השם. אנשים עכשיו מסתכלים עליו וצוחקים, אומרים, מה אתה? זה עליך כולם חיים, אתה חיים? אתה היחיד, יבש כחרס. איזה חיים יש לך? תהנה קצת, שיצחקו. אין בעיה. יבוא זמן, צוחק מי שצוחק אחרון. איפה זה כתוב? בפסוק. ותשחק ליום האחרון. בסוף פתאום כבר שבן אדם מגיע לקראת סוף ימיו, אז הוא נהנה ממיטם של אכילה, יש לו תאוות עריות, יש לו מה יש לו, הכל פתאום נגמר לו. הוא אומר, מה, מה זה? איפה כל החברים האלה שליוו אותי כל החיים? היצר הרע שהדיק אותו על כל מיני דברים, איך הוא מתאבל למאכל פלוני ותאווה של עריות כזאת או אחרת. הכל נעלם. הוא אומר, מה, עבדו עליי, דוד, כל החיים. כל החיים חשבתי שזה המהות של האדם. פתאום אני מרגיש שזה הכל היה, עבדו עליי, הכל היה צבעוני והכל היה זה, עבדה היה הופעה. זה לא היה באמת. כל העולם הזה במה. ככה מה טיפש, כן? העולם במה. אבל זה נכון, העולם במה. עובדים עלינו, הכל נראה לך, תשמע, אלה נראים מכובדים, אלה לא, עליונים למעלה, תחתונים למטה, הגמרא בדף נון ופסחים. הבן של רבי יהושע בן לוי, מת מוות קליני, חזר, אמר, ראיתי עליונים למעלה, תחתונים למטה, אמר לו, עולם מתוקן ראית, ככה. משנראה לך פה פשוט, אדם גדול. כמה אנשים מסתכלים, זה מלמד תינוקות, נו, יאללה, מה? מה אבא בבטרה, מה אומרת עליו? כזוהר הרקיעה מזהירים, מי שמלמד תינוקות של בית רבן, הוא כמו כוכב שהוא נראה קטן, אבל הוא ענק, יש לו ממדים ענקים. מלמד תינוקות, אתה יכול לצלצל בו, אתה יודע איזה כבוד יש לו, אתה יודע שהפרי מגדים היה מלמד תינוקות? הפרי מגדים היה מלמד תינוקות, בהפסקות כתב את החיבור שלו. אתה יודע, זה זכות גדולה, איזה אנשים ענקיים יש, בזכות זה שהם מלמדים הבל פיהם של, של, של תינוקות של בית רבן שלא חטאו. ואני אומר לכם באמת, ראיתי את זה בזוהר. הזוהר אומר, שזה מתקן את גם הברית, כשבן אדם מלמד תינוקות של בית רבן, כי הפה שלהם נקי, כן? ובן אדם שמלמד תורת התינוקות, הוא מרגיש קדושה אחרת. קדושה אחרת, בן אדם מלמד תינוקות של בית רבן, שהם נקיים ועבוד, הוא בעצמו משתנה, נהיה לו טעם אחר של, של תורה. וזו זכות גדולה, העולם הפוך אבל. זאת אומרת מה, זה רב גדול, למה? כי יש לו חליפה, כי יש לו גלימה, כי יש לו זה בגלל זה רב גדול. זה מלמד תינוקות. כמה עירת שמיים,
אפשר להחדיר לילדים, ילדים אחר כך רואים את היראת שמיים של המלמד, והם לומדים ממנו ורוצים להיות כמוהו, כמה אפשר, ואיזה זכות, זה כיתה שלמה כל שנה, 30-40 תלמידים אתה מעמיד, העמידו תלמידים הרבה, דבר גדול. כל שכן אנחנו היום קצב המנחה מרובה, ארוכה מארץ מדל, הוא יחיה גבר שנין אלפין והספיקו לו, והזמן יקר הערך, וכל רגע שיפסיד, הוא הפסד גדול דלא אדם. לכן, אדם צריך שיהיה לו מחויבויות. אם אין לאדם, עוד מה, אני, תגיד, דף יומי, אני ככה וככה סעיפים, אני לומד חוק לישראל, ולא, ובעד כל עוד שבעולם, לא יאבד את זה. ועל ידי זה, זה יחייב אותו, מחויבות, שהוא לא יבטל תורה. ואדם יודע, אני צריך להיות מונח שם, אני יודע עכשיו זה מה שאני לומד, זה מה שאני צריך להספיק היום, ההספק היומי שלי, לא הולך לישון עד שאני לא מספיק. כמה זה עושה לאדם, המחויבות הזאת מקדמת אותו, עוד יום ועוד יום, יש לו תאווה, והוא רוצה לדעת, והוא רוצה להספיק, הוא רוצה להכין. ורצוי לפני השם, הלחץ הזה, זה לחץ של תורה, אבל זה לחץ טוב. יש כאלה, פנן. אני יודע, אני בא, הבנתי, הבנתי, לא הבנתי, לא הבנתי. לא לחוץ לי גם כן, למדתי את זה, לא למדתי את זה. לא לחוץ. אתה לא יכול לעבוד ככה את השם. כל הזמן בעבודת השם, אדם צריך לעבוד, שהוא יודע שהוא מציב לו מטרות. אם אין מטרות, איבדת. מה המטרה שלך? למה אתה לומד? כמובן, לעשות נחת רוח, נותן התורה, זה ודאי. אבל אני יודע שיש הספקים מסוימים, שבהם אני חייב לעמוד. אני יודע שדברים מסוימים אני חייב לעמוד בדעתי עליהם, כדי לקנות אותם ולהבין אותם, כי אחרת הגמרא בעירובין נ"ד אומרת, שיש דבר כזה שנקרא צייד רמאי, שהוא צד את היונים, שם אותם בסל, אבל הוא לא שובר להם כנפיים. אז עוד מעט, היונה תפרח, והוא לא עשה כלום. ותשמע, אני עברתי כבר על השס, 3 פעמים עברתי על השס. מה אתה אומר? מה כתוב בברכות, דף בית? זה היה מזמן, אני לא זוכר. אתה לא יודע מה כתוב בברכות דף בית אפילו, אתה מבין? מה זה עברת על השס 3 פעמים? הרב עובדיה יש לו תשובה ביביע עומר, אם כן אומרים תחנון בסיום מסכת או לא, והוא שם שם לנו את האמת מול הפנים. הוא אומר, אם אמרו בזמנם, אנחנו כמו אצבע לקירה, כמו אצבע בקיר, אי אפשר לדחוף את האצבע לקיר, ככה לא נכנס לנו הלימוד. וכבר עומד, כי כשאנחנו מתחילים את המסכת הבאה, אנחנו שוכחים את המסכת הקודמת. אז הרב עובדיה אומר, והיום, אפילו באמצע המסכת הקיימת, אנחנו שוכחים את המסכת הקיימת. בזמנם היו לומדים בבא קמה, עוברים לבבא מציע, אוי, שכחתי בבא קמה. היום בבא קמה, אומרים לך מה למדת הדף לפני, לא זוכר. והזמן יקר הערך, כל רגע שעובר הוא פסדה, זה לא הדר. כבר כתבו חכמי המוסר, זה דומה למי שאומרים לו, כך אוצר גדול של זהובים, ומנה אותם, כל מה שתמנה יהיה שלך. הרי זה לא ינום ולא ישן ולא ייגע ולא יהיה מונה והולך בכל כוחו. יש לך עוד הזדמנות, תבקשנה ככסף וכמטמונים תבקשנה, אז תביא נראית השם אם אתה תחפש את התורה. כמו שאנשים מתים על כסף, אם הוא יכול להדפיס עוד כספים, אז הוא ידפיס כל רגע. הוא יודע שיש עוד עבודה, עוד כסף, הוא יעבוד בעוד עבודה. מה הבעיה? גם התורה תעשה אותו דבר. שיהיה לך תאווה לתורה, ותקנה תורה. עד כמה וכמה להרוויח חיי העולם הבא, לעשות נחת רוח ליוצרו. אז זה נאמר, אם תבקשן את הכסף וחמתמונים תחפשנה, אז תביא נראית השם. אז עד כאן, אומר לנו הפה ליועץ, כמה הליכה למקומות שהם לא טובים, כמה היא לא טובה. אבל עכשיו הוא משבח את מי שהולך למקומות טובים. אדם כן הולך לבית המדרש, זה כמו האוויר מרפא את האדם, מרפא את הנפש של האדם. הוא נכנס למקום של קדושה. השכל שלו, אבל כמובן שצריכים ללכת לבית המדרש, צריך להקפיד על כל קנייני התורה. 48 קניינים, קנייני התורה. התורה נקנית בתלמוד, התורה נקנית בשמיעת האוזן. מה זה נקרא שמיעת האוזן? יש כאלה באים לשמוע, יש כאלה באים להשמיע. וכל השיעור עם האצבע למעלה, כל פעם הוא רוצה להגיד משהו. רגע, אני אוסיף, אני מוסיף. אז אתה לא, הראש שלך עסוק בדברים אחרים. אתה צריך, כשאתה בא לשיעור תורה, צריך להוריד את המעיל, ולקבל את כל מה שאומרים לך, שיספק בתוכך. לא לפחד שידברו איתך עכשיו על דברים, אומר, תשמע, וואו, הסתבכתי עם השיעור הזה. הוא אמר דברים שעכשיו אני לא יודע מה לעשות, ואיך אני אקיים את זה, ואני לא שמה, ואני לא במקום הזה, וכל מיני דברים כאלה.
זה עצות היצר. אם אדם יודע שמשהו שהוא לא בסדר, תתחיל תהליך. ככה זה קורה גם הרבה פעמים בזוגות שיש פערים דתיים בין בני הזוג. אז אני רק אומר, האישה עם הפנים אלינו, אם היא באיזה שלב כן תרצה להתחזק, אז תמשיכו. אם היא עם הגב אלינו, אין מה לעשות. אבל אם הפנים אלינו, גם אם התהליך יהיה ארוך, בסוף אנחנו נגיע אחד לשני. אז זה טוב. אתה יודע שבן אדם הוא כן מתכוון להתחזק, כן רוצה לעשות טוב, כן רוצה, אז גם אם עכשיו הוא לא הכי מושלם, הוא יודע שיש לו פגמים ומומים, שהוא לא יכול להתגבר עליהם. יש כאלה בעבודה פוגשים נשים, אמר לי זה מישהו שעובד במשרד של ממשלתי. הוא אומר, 8 ברווזות יש אצלי במשרד, כל אחת יותר מהשנייה, הצעירות, מתלבשות כמו חתונה, מגיעות אליי במשרד, כל בוקר אנחנו באותו משרד. הוא ו8 נשים. הוא אומר לי, מה אתה רוצה? אתה מדבר על קדושה, אתה מדבר על זה, עכשיו שובבים בכלל. הוא אומר, זה קדושה, מה אני אעשה? בסדר, אתה עם הפנים אלינו, בואו נראה עכשיו, נתחיל איזה תהליך, עד שהשם ירחם עליך, ובאמת תוכל לנהוג בקדושה. אבל זה לא אומר עכשיו, תחליף שבת בגלל זה, כן? אבל תדע לך שיש לך במה לתקן. וכתהליך, תמצא לך עבודה אחרת, תחשוב איך הקדוש ברוך הוא עוזר לך. אדם אחר נחשב בדברים של גזל, כן? לפעמים אנשים שעובדים אפילו בעבודות כפיים. שאל אותי כמה פעמים, בן אדם שעובד בעבודות כאלה, הוא אומר לפעמים טאק, פתאום נופל לו האזמל, או הפטיש, ועושה איזה כזה שריטה או חור בלבנה, במרצפת. מרצפת חדשה, בדרך כלל עובד בתים חדשים. הוא אומר, עכשיו מה, אני אגיד לו, לבעל הבית, כל הזמן זה יצבוט לו את הלב, שעבור פה, וכאן הייתה לבנה שלמה, והיום, עכשיו היא נשברה, אבל ככה, אם אני אגיד לו, הוא לא ישים לב בכלל. אם הוא צריך שלם, בסדר, עידן, מה הכלל, הוא צריך שלם או לא? מה דעתך? על המרצפת. הוא עובד ונפל לו הפטיש ועשה במרצפת, עשה פגימה. הוא צריך שלם על זה? אם הוא יגיד לו, מה זה מקפיד? מה זה מקפיד? בית חדש, בית חדש, זה. עכשיו, אתה יודע... החוק מרפי בדברים האלה, שגם אומר לך, שמע, כבר אי אפשר להחליף רק את המרצפת הזאת כי זה נגמר, אתה מבין? אתה הולך להסתבר שתחליף לו את הכל. אתם מבינים? אז יש כל מיני עבודות, יש שאלות, ראש המשפט, יש שאלות אבן העזר, יש שאלות. עכשיו, אם אתה אומר, מה, בן אדם הוא בתהליך, עשו כבר כמה תקנות חכמים כדי שאנשים לא יתרחקו מהתשובה, תקנת מרש, תקנת השבים. עשו חכמים תקנות כדי שיחזרו אנשים בתשובה, לאט לאט, אל תתיר להם את האיסור, אבל בוא נגיד, בוא נתחיל תהליך, זה בסדר. אבל אם האדם הוא מפנה את הגב, הוא לא רוצה להתקדם, אז לא. אז תלוי, אם אדם נכנס לבית מדרש, אז זה כבר אומר שפניו קדימה, כן? הוא לא אחד ושלום כמו דואג ואחיתופל, שהתורה שלהם הייתה מן השפה ולחוץ. והודעתה להם את הדרך, ילכו בה. זו הוצאת המת, הכנסת קלה, לבקר חולים ולנחם אבלים. הגמרא בבא מציעא דף למד, הגמרא אומרת, והלכת בדרכיו. מה שהקדוש ברוך הוא עושה, גם אנחנו צריכים לעשות. הקדוש ברוך הוא מנחם אבלים, מבקר חולים. רבי עקיבא, הגמרא במסכת נדרים, בא ומצא את אותו תלמיד שהוא במיטה, אמר רבי עקיבא, כל מי שלא מבקר את החולה, הרי זה שופך דמים. כן, הקדוש ברוך הוא בא לבקר את אברהם שהוא היה חולה, מה הוא מבקר חולים? גם אנחנו מבקר חולים. אבל צריך לשקול בפלס ולעמוד על המשמר, שלא תהיה מצווה הבאה בעבירה. אז אם הוא רוצה עכשיו, הוא הולך, שמע שהשכינה שלו חולה. אז הוא אומר, מה? הקדוש ברוך הוא מבקר חולים, אז הוא דופק לה בדלת, ציפי, היא לבד בבית, הוא בא, יושב, הוא מרפא אותה, עושה לה פיזיותרפיה, אני יודע מה הוא עושה לה. הוא מרגיש את עצמו בעננים, איזה צדיק, אני אדבק בקדוש ברוך הוא. מה שקדוש ברוך הוא עושה, גם אני עושה. איפה, אתה מדמיין. צריך להיזהר, גם כשאתה עושה מצווה, זה מה שאמרתי. מי אז חטא האדם הראשון? הרע התערבב עם הטוב. פעם הרע היה חיצוני, כהנחה שהיה בחוץ, והאדם הראשון היה צדיק ושמור. הוא יודע להיזהר רק מהרע החיצוני. מה קרה היום? כמה פעמים אני מדבר עם אנשים על המכשירים האלה, האייפונים, ואז מה אנשים אומרים? אתה יודע כמה חסד אני עושה עם זה? אתה יודע כמה תורה אני לומד עם זה? וזאת בדיוק הבעיה. למה חמץ בפסח יותר חמור מכל האיסורים? למה?
הרי יש לך נבלה, טריפה, שרצים, שקצים, וחמץ בפסח זה קרת, וחמץ בפסח זה, חמץ בפסח זה לא בטל אפילו באלף, למה החמירו בו כל כך? אלא החמירו בו בגלל שיש בו צד המותר, כי כל השנה הוא מותר, אז רק בפסח עושים אותו, מחמירים בו ביותר. כי אנשים פחות זהירים מדברים שיש להם צד של היתר. אז בגלל זה הבחור אומר, תשמע, אני לומד תורה כל היום, אני צדיק יסוד עולם, אני רק מפקיד את הצ'קים שאני מקבל דרך המכשיר הזה. ואז פתאום ציפי קופצת לו, והוא לוחץ על ציפי, ומגיע גם עוד אחת, והוא מדפדף ונכנס פתאום למקומו, והוא לא מאמין בכלל שהוא מוצא את עצמו במקומות כאלה. אז צריך אדם להתעורר. אם אתה רוצה לדבק במידותיו של הקדוש ברוך הוא, אם זו מצווה עם עבירה, מטובלת בעבירה, הקדוש ברוך הוא לא היה עושה מצווה כזאת. אז אתה לא תעשה, גם אם זה נראה לך מצווה ללכת לבקר את השכנה, כי אנחנו ביחסים טובים, ואני כל בוקר אני מחייך ליפה וזה, הולך לבקר אותה, זאת מצווה, זאת עבירה, אתה יוצר קשרים עכשיו פה עם, עם השכנה. אתה רוצה להתעניין, אפילו השולחן הוא כותב שאסור להתעניין בשלום אישה דרך בעלה, נגיד מה שלומכם, כן? או ישלח להם עזרה, אני יודע אם יש לו בת או אשתו, יבוא לעזור לה, לאישה החולה, אבל לא שהוא בעצמו ילך חס ושלום, ולא יצא שכרו בהפסדו חס ושלום. וידוע שבמצווה שאפשר לעשותה על ידי אחרים, תלמוד תורה עדיף. אז אם עכשיו הוא ברגע אחד אומר, תשמע, אני עכשיו הולך לפתוח גמח, התלהבתי, הולך לפתוח גמח, עכשיו יש לך שיעור היום, מה אתה פותח גמח עכשיו? יש מצוות שיכולות לעשות על ידי אחרים. אם המצווה יכולה לעשות על ידי אחרים, אל תבטל אפילו דקה של תורה. אבל אם מצווה אינה יכולה לעשות דרך, אם אומר הרמב״ם, לך תעשה את המצווה, ויחזור, ככה הרמב״ם מסיים, ויחזור מיד ללימודו. גם אם זו מצווה שלו, נגיד, כיבוד הורים עכשיו, הורים שאומרים שאנחנו עושים אותך דחוף, הולך אליהם, מבטל את התורה, אבל מיד שהוא מסיים, מיד חוזר ללימודו, זה אומר שהוא לא פרק מעליו עול. איך כתוב, הישחה חמור גרם, ויית שכמו לסבול, ויהי למס עובד, אומר רשי, גם שהוא נח, המסע עליו, על החמור. גם שאדם הוא מפסיק מעט מלימודו, הוא מרגיש שהמסע עליו, כל הזמן הוא רוצה לחזור ללימוד. ידוע שבמצווה שאפשר לעשות על ידי אחרים, תלמוד תורה עדיף, דכתיב את כל חפציך, לא ישבו בה, ואמרנו שהכל חפצי מצווה לא שווים אפילו לדיבור אחד של תורה. אמנם פעמים שביטולה של תורה זהו קיומה, וראוי לתלמיד חכם לרוץ המצווה, להיות נמנע עם חבריו לדבר מצווה, כדי שממנו יראו, וכן יעשו וזכות הרבים תלוי בו. ברוך אדוני לעולם אמן. רבי חנניה בן גישון אומר את זה, ברוך הוא לזכות את ישראל.